צעירה 2016. אתם מוכנים? התחלנו. יש לנו פעולה לגבי צעירה ד' ה' ו' מגיעים, יהיה מתאים. אז אם אתה מרגיש לבד, בוא לפעולה יהיה נחמד. אין כזאת פעולה בשכבה אחרת. נשים את כל השיעורים בצד, לפעולה הראשונה נגיע מיד. מה שמעניין את החיים זה מי הוא המדריך. את השנה הכי טובה במזרח התיכון, צעירה גדולה בשבט אדיר, יש פיק בלגן כולם באים. פותחים את השנה ועבדים על המדריך התותח. בואו לגלות מי איתכם השנה ועד מתי נחיה בלי ידיעה. אני אוהבת צעירה ואני שם. יש לנו פעולה לפעולה הראשונה נגיע מיד, כי מה שמעניין את החניך זה מי הוא המדריך. המדריכים פה, אין על חניכים פה, איליאל גלילי בונה איזה מדריכים פה, רוני וביג'אווי, גאיה וגם גלי, דגה שלי נועה ליד וגם מיקה קל נמרוד שלף איטליה ודורין, תומר לוי רון מטר תמר ושיר, חני נטע יוני וגם דור, עליו שחף ואופיר. שישי לתשיעי וכולם באים. מדריכים רגעים פעולה פה מקימים, וואלק לא מתלוננים. יש לנו פעולה לגבי צעירה ד' ה' ו' מגיעים, יהיה מדהים. אז אם אתה מרגיש לבד, בוא לפעולה יהיה נחמד. אין כזאת פעולה בשכבה אחרת. בוא נשים את כל השיעורים בצד, לפעולה הראשונה נגיע מיד, כי מה שמעניין את החניך זה מי הוא המדריך. מי המדריך? צעירה